אנחנו נתחיל קודם כל עם עובדיה בן 6 מירושלים. מוסיקי ביטורה סינה מזרה ליום ויוסו זיסקני זקנים ואים קופי וזרו ואנזי כנסת זרה אם המוסוס הדבר עדו תמידי ועמי תמידי והסוסייה הגדורה. כל הכבוד, וואו, נכון? איזה מקסים. מי זה הילדים האלה, רעות? בואו נראה אם הם שלחו לנו זה היה עובדיה או שזה היה ילד אחר? זה היה ילד אחר, עובדיה היה הראשון, ואז היה לנו את גלעד ואביגיל, אלה שראינו עכשיו זה גלעד ואביגיל. גלעד ואביגיל נמצאים פה עכשיו? גלעד ואביגיל, בואו נחפש אתכם, רגע, בואו נראה. כי אני ממש רוצה לשוחח איתם על המשנה שהם עכשיו שרו, ובינתיים רק שתדעו כל הילדים, שלום גם וואי, אני רואה גם את גלעד, מה היה? אני לא מאמין! והנה גלעד, גלעד שפתחתי לך את המיקרופון, גלעד, שאחותך אביגיל, אתה פה, אתה שומע אותנו? קדם, תיתן מקום לגלעד מעיין. אתה יודע, קדם, אתה יודע שבמסך אתה יושב ליד עומר מאופרה? ממש, כאילו, רואים אותך, קדם, ולידך רואים את עומר מאופרה. ואתה יודע שסבא של עומר מאופרה קוראים לו ידעיה, ולסבתא קוראים אלישבע, והם קצת קרובי משפחה שלך. אז אולי אחרי הקורונה אתם תכירו קצת יותר. בסדר? עומר, אתה יודע מי זה קדם? אתה רואה אותו? הם יכולים לחפש אחד את השני גם, אתם יודעים... ממש לידך, עומר ממש לידך יושב קדם, ויושבת לידו אמרי, ולידה יושב גלעד מעיין, וסבתא של קדם, סבתא של קדם ואמרי ומעיין קוראים לה נועה, ונועה היא בדודה של סבא שלך, עומר, של סבא ידעיה. אז אתם ממש קרובי משפחה. טוב. והנה פתחתי לגלעד, גלעד ארבץ, מה שהמשפחה שלך? ארבץ. זהו, פתחת להם את המיקרופון? כן. יופי, רגע, זה גלעד, אתה בן 6, נכון? רגע, אני לא רואה אותך טוב. אתה לא רואה? תדבר, כי אתה כאילו בשמש, או כי אתה לא רואה את המסך? קצת בשמש, קצת בשמש, אבל בסדר. גלעד, אני רוצה לשאול אותך, כי אתה אמרת משנה שבעצם עוד לא למדנו, אבל אנחנו רוצים ללמוד אותה היום. אז אם אתה מוכן עוד פעם לא לשיר אותה, אלא להגיד את המשנה שאתה שרת. אנטיגונוס איש סוחו. אתה יכול להגיד? כן. בבקשה. אנטיגונוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא אבוקה עבדים משמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס ויבורא שמיים עליכם. עכשיו תודה רבה ממש ממש. וואו, גלעד. איזה אלוף. גלעד, תודה, ועכשיו מותר לשאול אותך שאלה? גלעד ארבץ, אפשר לשאול אותך שאלה? כן. איפה אתה גר? באור עקיבא, ובאיזה בית ספר אתה לומד? אני בגן. אתה עדיין בגן, ואתה לומד בעל פה את הכל? את כל המשנה אתה לומד בעל פה? אז אני אשאל אותך עכשיו שאלה על המשנה, טוב?
אני אשאל אותך שאלה, אתה אמרת, אל תהיו כעבדים, אבל אני מקווה שכל הילדים מקשיבים לנו, כי זה אני מדבר אליך, אבל אני מדבר אל כולם. אתה אמרת, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אני רואה שגם אבי וקרם יושבים פה, אז אני רוצה לשאול את כל הילדים, את כל הילדים, שאומרים, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אני אנסה להסביר את זה, אבל אני לא בטוח שאני מבין. עומר מאופרה, אתה כבר מבין את זה? ממש מבין את המשנה? וואו, אני חייב לפתוח לך את זה. בבקשה, עומר, מה אתה אומר? אז רגע, אני אכבד גלעד בינתיים, וגלעד, תכף אנחנו נחזור אליך. זה בעצם, אל תעבוד לרב. רב זה במשנה, זה מישהו שהוא בעצם שאתה עובד בשבילו. אל תעבוד בשביל מישהו, רק בשביל לקבל פרס. תעבוד בשבילו כי אתה עובד, כי אתה צריך לעבוד. אני, קודם כל, כל הכבוד אומר, ואני רוצה לשאול שאלה אותך, וגם את מי שיושב לידך, שזה קדם, ואת אמרי. אני רוצה לשאול שאלה ממש קשה. אם בא אליי מישהו ואומר לי, אתה מוכן לעשות לי עבודה? למשל, יש בגינה שלי המון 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 עשבים, המון המון עשבים. אתה יודע, זה בתקופה הזאת של האביב, כל יש פה, יושבת פה גם אביב, בתקופה הזאת של האביב יש המון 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 עשבים. ואז בא בן אדם ואומר לי, אני רוצה לנקש את העשבים בגינה שלך. אני רוצה, אתה רוצה שאני אוריד לך את העשבים מהגינה? ואני אומר, וואו, איזה מזל שבאת. אני ממש צריך שאתה תוציא לי את כל העשבים מהגינה. אז הוא בא ועבד יום שלם, עומר. יום שלם הוא עבד, וניקש, וניקש, והוציא את הפעם קדם לימד אותי, שכשמנקשים עצבים, אז צריך להוציא אותם מהשורש, מלמטה, כי אחרת הם גדלים עוד פעם. אז צריך ממש לעבוד ולעבוד ולעבוד. הוא עבד יום שלם וניקש את העצבים. בסוף היום, כשהשמש כבר שקעה, בסוף היום, האיש הזה בא ואמר לי, בני, אני סיימתי כל העצבים, הוצאתי את כל העצבים מהגינה. אז אני אמרתי לו, תודה רבה, אני כל כך שמח שניקשת את העשבים. אז הוא הסתכל אליי ואמר, ואתה לא נותן לי שום דבר? אני עבדתי כל היום. אז אני אמרתי לו, תשמע, יש ילד באופרה שקוראים לו עומר, והוא לימד אותי משנה. ועומר אמר לי, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. עומר לימד אותי שאם אתה עובד, אל תחשוב על מה שאתה מקבל, תעבוד רק בשביל לעבוד. תודה רבה בן אדם שניקשת לי את העשבים, ועכשיו תלך מפה. מה אתה אומר, עומר? זה נראה לך הגיוני? זה נראה לך בסדר שאני לא נתתי לו אפילו כלום על מה שהוא עבד? כן, מה אתה אומר? זה נראה לך הגיוני? אני חושב שזה כן, אם הוא עבד רק לפרס, אז למה שהוא יעבוד אם הוא עובד לפרס? אם הוא עובד לפרס, אז למה שהוא יעבוד? רגע, אז בוא, קדם רוצה לענות לך. מה אתה אומר, קדם? שאתה לא מסכים, נכון? ממש לא מסכים. קדם אומר, בן אדם שעובד צריך לקבל את המשכורת שלו, נכון? אם אתה עובד קשה, צריך לשלם לך על מה שעבדת. ככה קדם אומר, אמרי רוצה גם להגיד. אני טוען שכל העבודות של כל האבא ואמא הם למנת פרס. הכסף זה הפרס. רגע, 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 עומר כבר אומר משהו מעניין. אז רגע, אני קודם כל שואל אותך, לאיש שעבד אצלי בגינה, לדעתך הוא צריך לקבל משכורת או לא צריך לקבל משכורת? הוא צריך, אם הוא עבד יום שלם אז הוא צריך. ומה אתה אומר על המשנה של אנטיגונוס איש סוחו? אל תהיו כעבדים המשמשים על מנת לקבל פרס. אל תחכו למשכורת, תעבדו בשביל לעבוד. זה הגיוני? אל תחכו למשכורת, כי אתה לא צריך לחכות, אתה לא צריך לעבוד מהר, אתה לא צריך, כי כשאתה עובד, אתה עובד, למה לא למנת פרס? כי אז אתה עובד קשה מאוד, ואתה מריץ בעצם את הזמן שלך.
עומר, אתה מתוק. אתה ממש מדבר דברים מדהימים. רעות, יש פה, קודם כל ירדן בטוח רוצה להגיד משהו, או שזה אומר, מי נמצא שם? אני לא רואה. ירדן, זה ירדן, זה ירדן. את רוצה להגיד משהו? מה את אומרת, ירדן? אפשר לעבוד גם בלי לקבל רס או כסף? או לא? מסכימה עם עומר? יש פה עוד ילדים, אולי עוד ילדים רוצים לענות לעומר ולקדם ולאמרי, אולי עוד ילדים? בוא נראה, אני רואה את ההלי. אני אפתח לך, מצביעה בשקט בשקט. בואי נראה מה את אומרת. נפתח לך מיקרופון? מי זאת? לא, זה לא. תהלי קצב, אבל הוא לא נפתח המיקרופון משום הרגע, בואי ננסה שוב. יש פה עוד ילדים שרוצים להגיד, האם זה הגיוני לעבוד בלי לקבל פרס, כמו שעומר אמר? מה אתם אומרים על האם? בועז אומר שזה לא הגיוני. ויערה, מה אומרת יערה ואיתמר? לתהלי לא נפתח, אבל בואו נראה את יערה. יערה ואיתמר, הם מצביעים? פתחתי לכם? לא, לא. רוצה? זה הילדים של נעמה. אתה לא רוצה? אנחנו מכירים את אמא שלך. לא חייבים. אבל אם יש תמר פה שמצביעה, אז אני נותן לה, אני פתחתי לך תמר. מה את אומרת? קוראים לי קרם ולא תמר, ואני אומרת שאפשר... רגע, קוראים לך קרם, בת כמה? 10 וקצת. את ענקית. ואיפה את גרה? סעד. את מסעד. היי, מה נשמע בסעד? את רוצה לעשות מצווה בלי לקבל פרס, קרם? כי... למה? רגע, אני שואל אותך אם את רוצה לעשות מצווה ולא לקבל פרס. בא לך? כן. ממש, לעבוד שלא על מנת לקבל פרס, כמו שאנטיגונוס אומר במשנה. אל תסכימי כל כך מהר, קודם תבדקי מה הוא רוצה להגיד לך. חכי. איפה את גרה בסעד, קרם? אשכול 65. הבנתי. והיית מורה של אמא שלי, תמר. הייתי המורה וגם הייתי בבית של אמא שלך, בגלל שהייתי הצעירה של 929. נכון, עכשיו אני נזכר, וואי. עכשיו יש לי הצעה בשבילך. נכון, המשנה אומרת, בואו נגיד את זה, כל הילדים נגיד ביחד. תכף שחר, תכף אני אתן לך. המשנה אומרת, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, ועומר מאופרה אמר לנו, אל תעבדו בשביל לקבל את הפרס, בשביל לקבל את המשכורת או את הכסף, תעבדו בשביל לעבוד. ועכשיו אני שואל אותך, קרם, מה את אומרת? זה הגיוני או לא הגיוני? זה הגיוני, כי נגיד אני בגיל שלי, אני לא באמת אוספת כסף, אני רק רוצה... נגיד, אני באה לעזור למישהו, הוא לא חייב להביא לי פרס. הוא לא חייב להביא לה, אבל אם את עובדת בשביל מישהו אחר, ואת עובדת קשה, ומנקשת לו את כל העצבים, מגיע לך פרס או לא מגיע לך פרס? מגיע לי, אבל הוא לא חייב. הוא לא חייב? מה? רגע, חכי. וגם אני באה בידיעה שהוא לא בטוח הוא ייתן לי. רגע, תמר, אל תברחי, תישארי פה איתנו, כי אני רוצה לשאול את שחר מאלון, מה את אומרת על הדברים של תמר? האם את מסכימה שלא חייבים לתת פרס, בן אדם עובד, כי זה נכון, צריך לעשות הרבה דברים. מה את אומרת, שחר? הוא עובד לא בשביל לקבל פרס, אבל זה יפה לתת לו פרס. את אומרת, זה יפה לקבל, אבל לא בשביל זה עובדים. למשל, שחר, אני הייתי אומר לקרם, הייתי אומר משהו כזה, אם את גרה בסעד, אז שחר אומרת לך שבסעד גרה סבתא של אמא של שחר. את שומעת, קרם? סבתא של כן. אבא של שחר, גרה בסעד, קוראים לה רחל, סבתא רחל. ואם את רוצה ללכת היום אחרי הצהריים לבקר את סבתא רחל, ולהגיד לה דרישת שלום מהנינה של השחר, למשל, או מהנכד שלה, זה יהיה מצווה גדולה, אבל שחר לא תיתן לך שכר, נכון? גם תצטרכי להגיד שלום מרחוק. אבל מה השם משפחה שלה בכלל? רחל כהן קוראים לה. בסדר, תלכי לבקר? תגידי שפגשת את שחר בשיעור... למה? תחת
בשיעור בצהריים. רגע, יש פה עוד ילדה בשם, אני לא יודע מה השם שלה, מצביעה יפה, כתוב כסריאל. כסריאל, מה השם שלך? קוראים לי רות. מאיפה את רות? מאיפה את? אני מירושלים, ולי יש לי ספר שאני קוראת, וכתוב שם הרבה סיפורים על חכמים, וקוראים לזה כל עשו חכמינו, והיה עם שם סיפור על איש עשיר שהוא נתן הרבה צדקה ל... לאנשים שלו, שהם רק למדו תורה, אז לא היה להם זמן לקבל כסף, אז הוא נתן הרבה הרבה. אז זה צדקה, את מדברת על איש, רות, את מדברת על איש שנותן המון המון צדקה. לא, ואחרי זה, הוא היה עשיר, ואחרי זה, כמעט נשאר לו כסף, להביא לרבנים הם שהם רוצו להביא לעיר אחרת לחכמים, ואחרי זה לא היה נשאר לו כסף, והוא אז יום אחד הוא עם הפרה שלו רש את השדה והוא נפל. רגע רות, אני רות, רגע, אני חייב לעצור אותך, את יודעת, יש לנו בעיה. הסיפור שלך ממש ממש מותח אותי, אבל אני חייב להמשיך את המשנה שלנו, כי אנחנו התחלנו ללמוד משנה, את יודעת שאנחנו בשיעור של פרקי אבות, והתחלנו משנה... רגע, אני מזכיר לכם שהמשנה שלמדנו, זאת המשנה ש... אנטיגונוס, איזה שם מוזר ירדן, אנטיגונוס איש סוחו, ככה קוראים לו, אנטיגונוס איש סוחו, הוא היה אומר, הוא קיבל בעצמו, הוא היה תלמיד של שמעון הצדיק, והוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היוו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. ועשינו פה במשך כמה דקות לימוד מאוד מאוד רציני, שאני שאלתי את השאלה על האיש הזה שמנקש הסבים, האם אני צריך לשלם לו או לא צריך לשלם לו? והאמת היא שזאת שאלה נורא רצינית. אם איש בא ואומר, אני רוצה לעבוד אצלך בגינה, ואני אמרתי לו, בבקשה, אני שמח שתעבוד אצלי בגינה, אבל... הוא עבד ועבד ועבד קשה וקשה וברצינות יום שלם, אז בסוף עומר אמר, כן, זה יפה שתיתן לו, אבל אתה לא חייב לתת לו, ועומר צודק, בגלל שאם הוא לא ביקש בהתחלה כסף, הוא רק בא ואמר, אני רוצה לעבוד אצלך בגינה, אולי הוא סתם נהנה לעבוד בגינה, ואולי הוא רצה לעבוד בגינה בגלל משהו אחר, אבל אם אני הייתי בא אליו, והייתי דופק אצלו בדלת ואומר לו, שלום איש, אולי אתה מוכן לעבוד אצלי בגינה? הוא היה אומר בשמחה, כמה כסף תשלם לי? אם הוא היה אומר לי, אני רוצה לעבוד ולקבל משכורת, ואני לא הייתי משלם לו משכורת, זה היה מעשה מאוד מאוד לא טוב, בגלל שהוא עבד אצלי והוא צריך לקבל משכורת. אבל אם הוא בא ורצה לעבוד, הוא ביקש לעבוד, והוא אמר, אני שמח לעבוד אצלך, כי אני נורא אוהב את השמש, ואני אוהב את הגינה שלך, ואני אוהב להיות לידך, ואני רוצה להיות קרוב אליך, ואני ממש ממש לא מעניינת אותי המשכורת. אז אני לא חייב לתת לו משכורת, נכון? אז מה אתם אומרים? מה אנטיגונוס איש סוחו רצה ללמד אותנו במשנה הזאת שהוא אומר, אל תהיו כמו אנשים שעובדים על מנת לקבל פרס. לאיזה סוג של עבודה הוא התכוון, ירדן? מה הוא התכוון כשהוא דיבר איתנו? אל תהיו כמו אנשים שעובדים
על מנת לקבל פרס. יש לך איזה רעיון, ירדן? מה הם רצו להגיד לנו במשנה הזאת? מה את אומרת? יש פה גם את רעות מוושינגטון שמאוד מאוד רוצה. באמת? כן, בוא ניתן לך. הנה, עכשיו פתחתי לך, רעות. אחוות השם. רעות, בכמה את? אני בתשע. ומה את אומרת על השאלה שלי? מה הוא רוצה המשנה? מה הוא רוצה לספר אנטיגונוס? שאם מישהו שואל מישהו אם הוא, אם הוא רוצה לעבוד בגינה, לא יכולים אחר כך לומר שהוא, שצריכים לשלם. ומה את חושבת שאנטיגונוס רצה ללמד אותנו? מה הוא באמת רצה ללמד אותנו? כשהוא אומר, אם אתם עובדים, אז תעבדו לא בשביל לקבל פרס. איזה סוג של עבודה, לדעתכם, אני שואל עכשיו את כל הילדים, באמת, איזה סוג של עבודה לדעתכם אנטיגונוס מתכוון, שהוא אומר, אל תהיו כעבדים, בסדר? שעובדים על מנת לקבל פרס. לאיזה סוג של עבודה, איזה סוג של עבודה התכוון אנטיגונוס? למישהו יש רעיון? אני פותחת גם להלל ברכה או הלל. מי זה, הלל או הלל? הלל. אוקיי. הלל, מה אתה אומר? מה את אומרת, סליחה. נכון, את. ההורים שלנו גם עובדים בלי שנשלם להם או משהו כזה. בשביל מי הם עובדים? בשביל מי הם עובדים? ההורים עובדים בשבילכם, את אומרת. הם בבית, הם קונים לנו דברים, הם מנקים אחרינו, מסדרים. אנחנו לא משלמים להם. אבל את יודעת שהמשנה אומרת, הלל, המשנה אומרת, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב. זאת אומרת, למשל, אם אבא או אמא אומרים לך לעבוד ולעבוד ולעבוד ולנקות ולעבוד ואז את אומרת, ומה תיתנו לי? אם את תעבדי מצוין כל היום, נקנה לך בערב פיצה. ואם לא תקנו לי פיצה, אז אני לא אעבוד? רגע, אני רוצה לשמוע את טל שושב, כמעט אומר. הם כל הזמן, הם עושים בשבילי, אז אני, כן, אני גם אעזור להם. אז את גם תעשי בלי פרס, נכון? יפה, יפה. מה אתה אומר, טל, מה אתה אומר? רציתי להגיד שגם אם אתה לא יודע שקיבלת פרס, או שלא אומרים לך שקיבלת פרס, תמיד מקבלים פרס. מהשם, אם אתה עושה מצווה, אתה מקבל פרס מהשם. הבנתי. אתה מתכוון שלא צריך לחפש מה זה הפרס, בגלל שאם אנחנו עושים את מה שהשם אומר לעשות, אז כבר הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הפרס. אנחנו לא צריכים לחפש מה זה הפרס. זה מה שאתה מתכוון, טל. כן. נורא נורא מעניין מה שאתה אומר, כי באמת, קודם כל, מקסים, אתם יודעים, אנחנו כבר מתקרבים לסיום, אנטיגונוס היה תלמיד של שמעון הצדיק קדם. אתה זוכר שלמדנו אתמול על שמעון הצדיק, שאמר על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ועכשיו התלמיד שלו, שקוראים לו אנטיגונוס, אומר, כשאתם עובדים, אתם עובדים את מה שהשם אומר לכם לעבוד, אל תגידו, מה אני ארוויח מזה? מה אני אקבל? איזה פרס אני אקבל? לא. תאמינו שאתם עושים את העבודה, כי זו עבודה שטוב לעשות אותה, כמו שעומר אמר בהתחלה. אתם עובדים שלא על מנת לקבל פרס, ואם תקבלו פרס בסוף, איזה כיף, זה נפלא. זה ממש נפלא בסוף, אבל לא בשביל זה אתם עובדים, אומר לנו עומר, ועכשיו גם טל אומר, יש מלא פרסים שמקבלים מהשם. למשל, אם אני עכשיו רואה שהשמש זורחת, מי גרם לשמש לזרוח? נכון? מה, זה לא נקרא פרס שהשמש זורחת? ואם אני רואה מלא מלא ילדים עכשיו לומדים איתי משנה, מה, זה לא פרס? קיבלתי מלא מלא פרסים. אבל מה שאנחנו עושים, אומר אנטיגונוס איש סוחו, אל תעשו את זה בשביל הפרס. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס. והמשנה מסיימת ואומרת,
והיא מורה שמיים עליכם. תסתכלו לשמיים ותגידו, וואי, השם ברא את הכל. השם ברא את הכל, והשם נתן לנו גם את החיים, הוא נתן לנו המון פרסים. אז אנחנו יודעים שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו באמת מקבלים המון המון מתנות, המון דברים טובים, ואנחנו עושים את מה שצריך לעשות. בדיוק כמו שאתם אמרתם, אם אני עושה בבית, אני עוזר בבית, אני לא צריך לחכות לפרס ירדן, לא חייבת לקבל פיצה אם את מסדרת את החדר. את לא יכולה, את יכולה גם לסדר את החדר בלי פרס. תאמיני לי, ממש ממש אפשר. תנסי פעם אחת ותראי שזה ממש ממש כיף. לנקות בלי פרס, לא יאומן. אתה יודע מה אני חושב, על מי אני חושבת עכשיו, על מישהו שעובד פה בנטף המון המון שנים כבר, שקוראים לו נאסר, והוא נמצא פה בכפר השכן, בקטנה, ומאז שיש את הסגר, הוא לא יכול לצאת, והוא, למה הוא עולה לי בראש עכשיו? כי הוא תמיד עובד כאן והוא מקבל משכורת, אבל תמיד כשיש לו זמן, הוא מגיע ועוזר בעוד משהו, ומנקש עוד עשבים, וברור שהוא עושה את הדברים באמת כי הוא רוצה, ולא בגלל שהוא מקבל משכורת או בגלל הכסף. ואני מרגישה שעכשיו, בכל התקופה הזאת, אנחנו חושבים עליו כל כך הרבה ורוצים לעזור לו בחזרה, בגלל מה שהוא עשה בעבורנו. וואו, איזה מדהים. איזה מדהים זה שיש בן אדם שעובד, כי הוא ממש רוצה לעזור. הוא ממש, ממש רוצה לשמח את אמא ואת אבא. אני רואה למשל את אמרי, שהיא כל הזמן רוצה לעזור. היא לא רוצה שיתנו לה פרסים, סתם רוצה לעזור. וקדם, לא מפסיק לעזור. כל הזמן, מה עוד אפשר לעזור? מה אכפת לו מהפרס בכלל? זה לא מעניין הפרס, העיקר שאפשר לעזור. זה דבר מדהים, להיות ממש ממש בן אדם שעושה את מה שצריך לעשות שלו על מנת לקבל פרס. וואי, איזה ילדים מדהימים. טוב, מה נעשה? נסיים עם עוד כמה סרטונים, אין ברירה, יש לנו עוד כמה. אפשר לשלוח חדשים. נכון, אתם מוזמנים. רגע, אולי אני רק אגיד להורים, עוד משפט אחד, מחר, מחר זה יום הזיכרון לשואה, ואנחנו נלמד, מחר יהיה יום לימודים רגיל אצלנו בפינת הילד, אבל נעשה את זה מיוחד קצת לזכר השואה. בסדר? מעולה, נכון. אז הנה, אני מראה לכם עוד כמה דברים שקיבלנו מקסימים. מוכנים להלל בת 4.5 מבאר שבע. שקיבל תורה מסיני, מוסר ליהושע, ויהושע לזקנים. בת 4.5. לנביאים, ונביאים לשרוע, לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו את השר דברים. והעמידו תלמידים והסוציאת בתורה והעמידו תלמידים הרבה והסוציאת בתורה. זאת הלל מבאר שבע, בת 4.5, אנחנו עוד לא ראינו אותך פה, ואני לא ראיתי אותך במסכים, אנחנו חייבים למצוא אותך. אולי מחר נבקש ממנה לראות אותה. נכון, נכון, בזכותך תומר ממש רצה להיכנס למפגש היום, הוא ראה את ההקלטה שלך, והוא ממש רצה לבוא גם. ואני רוצה להראות לכם יצירה לסיום, תראו את היצירה הזאת, שאתם רואים את העולם. על שלושה דברים. עובד על שלושה דברים, כן. מי עשה את זה? מי עשתה אותה? בואו נראה איך קוראים לך. זוהר, זוהר מילוד? דיה, מילוד, כן. איזה מדהים. היא קרובת משפחה של לירון מרוז שלנו. איזה מדהים. יש פה ילדה שנמצאת בתוך קצירת העומר. בדיוק, ילדה שלא שלחה לנו את השם, היא רק כתבה לנו תודה לכם, וחג שמח. וואי, להתראות ילדים מחר, 2:30. ביי.